הרוסים כבר היו קרובים מאוד לקובנו, אז הגרמנים החליטו לחסל את שארית הגטו. הביאו אותנו לתחנת הרכבת, שזה היה בקצה השני של העיר. אינני יודע כמה היו בתוך הקרון, 50, אולי 100. וכולם ידעו שהנסיעה הזו זה למחנות ההשמדה, זה לא היה ספק. אני יכול להעיד שלא הייתה שום היסטריה. זאת אומרת, למרות כל המקום החנוק הזה, הנה עכשיו אני אפילו מרגיש את הריח. ובכל זאת אנשים שומרים על צלם אנוש. הרכבת התחילה לזוז, ופה קרה דבר מפתיע. אחד האנשים רץ לאשנב, ובכוח בלתי רגיל קרא את חוטי הטייל מהאשנב הזה, וניסה לדחוף את עצמו, ולא יכול היה. הייתי אז בגיל 14, מאוד רזה, כמו רוב האנשים במחנה הגטו, ואמי אמרה, אם יהיה מישהו שישאר בחיים ויוכל לספר את מה שקרה לנו, זה יהיה אתה. אבי אמר, כן, אתה הולך. והוא בדרך המחושבת שלו קם ומרים אותי, ולא רק זה, והיא אומר לי, אני אוציא אותך עם הרגליים, תוציא את הרגליים. מה איתך, את הרגליים? ואני זוכר את התנועה הזו, כי התנועה הזו ממש בנפשי, סיבבתי את ראשי ורציתי עוד חיבוק, עוד משהו. הפרידה נוראית, כל מי שאהבתי הולך למחנות ההשמדה. ובמקום זה, בצורה מאוד רגועה, כנראה שהוא רצה להקרין בי שקט נפשי, הוא אמר לי, דו זו זיין המנש, והדחף אותי החוצה. את אמי לקחו לשטוטהוף, למשרפות, ובאותו היום גם את סבי והסבתא וכל המשפחה האחרת נרצחו, ואבי בדחו עם אותו גורל. הציווי הזה של אבי, שיהיה בן אדם, או זיין המנש, תמצאת לי את מהלך החיים, וזה לא חשוב שאני אהיה פרופסור, מה שנהפכתי, או סנדלר, אבל שאני אהיה בן אדם. ואני רק מקווה שעד לרגע האחרון הוא ירגיש בידה שנשארתי, ואני באמת הולך בציווי הזה.